אני לא מבינה את כל האלימות בחברה הערבית הזאת. מה הסיפור של כל הצעירים שיושבים בבתי קפה? למה הם לא הולכים לחפש עבודה? ומה עם אחריות הורית? ואיפה ההורים? איפה האחריות של ההורים? למה הם לא דואגים לשים את הילדים במסגרות כדי שהם לא יסתובבו אחר כך כל אחר צהריים ברחובות? 40% מהצעירים הערבים בגילאים 18 עד 26 לא עובדים ולא לומדים. הם פנויים להובלה. באמת, הדרך מחוסר מעש לפשע היא קצרה. קודם כל, רמת השכלה נמוכה יותר. מערכת החינוך לא מכינה מספיק. האנשים שיש להם זכאות לבגריות בחברה הערבית, כשליש מחברה יהודית. חוסר שליטה בעברית, גם באנגלית היום, במקצועות מסוימים כבר זה נדרש גם כן. וזה מוביל בהכרח לקבל אוניברסיטאות ספקטרום מצומצם של מקצועות, וזה מוביל לספקטרום עוד יותר מצומצם של מקצועות עבודה לאותו צעיר ערבי. גם אם הצעיר מסיים אוניברסיטה, הוא מובטל, נוסף לאלה שלא הגיעו בכלל. העובדה שיש מקומות שחסומים מראש כלפי האוכלוסייה הערבית. לא שהם לא רוצים לעבוד, אף אחד לא הכשיר אותם לצאת לעבוד. אף אחד לא סיפק להם מערכת חינוך בלתי פורמלית שיכולה לתת אלטרנטיבות יותר טובות. זה ילדים מסכנים שמגויסים על ידי אותם פושעים. צריך את החינוך, את הבית ספר, את למשל תנועות הנוער, שעושים לך הכוונה. ילד שהוא מגיל 8 עד 18, שהוא איתי בתנועת הנוער, יותר טוב מחיים של או מאחר הסרגים או מתחת לאדמה. הצעירים חוזרים הביתה בשעה אחת, אין להם מסגרות חינוכיות של הרשות, בגלל שאין להם מקורות תקציבים, צריך אולי מגרש משחקים, בין לבין צריך אולי מקום שהם יכולים לשים פעילות ספורטיבית. אז איפה הם נמצאים? הם נמצאים ברחובות או ממש בגרון אחד של השני. התרבות של השפע צריך כדי להיות בעל מעמד בכפר שלי, במקום שלי, אני צריך כוח. כוח בא מכסף. הרבה מהצערים הולכים לאיזה משרה, במפעל, במלון, לא יודע איפה זה. הם מקבלים שכר מינימום, והוא רואה פתאום צעיר שהוא נכנס, לא יודע, לשוק ההון, שוק האפור של... מקבל הרבה כסף, כאילו, מה, הוא צעיר. איך הוא, יש לו אוטו חדש, והוא אומר בעצמו... אם אני לא יכול לעשות כסף בדרך לגיטימית, אז אני מתדרדר למקום הרבה ומעביר נשק מפה לשם. זה 3,000 שקל. צו השעה, לקחת את הקבוצה הזאת, ממש לבנות מערכות שהתערבו חברתית וגם כלכלית, כדי להביא כמה שיותר מהקבוצה הזאת, להשתלב גם במערכות החינוך. וגם במערכות ההכשרה ולימוד מקצוע כדי שהם יוכלו לפרנס את עצמם. אם לא נעשה את זה, אז לא נאפשר להם להתנתק מהעשייה של הכסף הקל שבא ממקורות כאלה ואחרים. שהילדים יפרקו את האנרגיות שלהם במקום א', איכותי, נחמד. שישימו אנשים מקצועיים במערכת החינוך, וזה פשוט ישתלם לכולנו.